של חבר הכנסת אחמד טיבי. האישה שאחמד טיבי הוא הדוד שלה, הייתה עסוקה כקצינה בחירה בחמאס. קצינה בחירה בחמאס, האחיינית של אחמד טיבי. הקצינה הבחירה בחמאס הזאת עשתה ככה. מי שירתה במחלקה להכוונה פוליטית ומוסרית ואחראית להטפת האידיאולוגיה של החמאס במרכז הרצועה. במילים אחרות, האחיינית של אחמד טיבי ישבה וכתבה את תוכניות הלימוד של החמאס. האחיינית של אחמד טיבי יצרה את תוכניות ההסתה שגרמו לחמאסניקים לאנוס, לשחוט, לרצוח, לקרות, לערוף ראשים, לקרות שדיים בזמן שאונסים אישה.